ידענו עליהם, הוא שלח לי יותר, אז זה לא, אבל זה נורא מעניין. אז קודם כל אני רוצה, אני יודעת שהוא נורא מתרגש, אני הייתי לפני חודש וחצי, אז קודם כל בהצלחה אדוני. אבל אני רוצה שקצת נכיר אותו מעבר למה שהוא יספר לנו על התחום המקצועי שלו. תלך. אז אני רוצה להציג לכם, כמו שאמרתי, את אדריאל. אדריאל נולד בארגנטינה, שם היה חוק שאי אפשר היה לבחור את השם שאתה רצית, היה שמות ספציפיים שאפשר, אבל אבא של אדריאל מאוד רצה את השם אדריאל, והוא הלך והוא הביא להם הוכחות שאדריאל מופיע בספר התנ"ך, ובזכות זה הכניסו את השם הזה לספר החוקים של ארגנטינה, ואפילו עוד מישהו נקרא על השם אדריאל בארגנטינה. זה דבר ראשון. אתם יודעים שחוץ ממה שאדריאל עושה, והוא יספר לנו פה המון, הוא עושה ליצנות וקוסמות. ידעתם שהוא ליצן וקוסם? נכון, רובנו לא ידענו. הוא היה באוויר מפעיל ילדים, ויכול היה להכין בלונים בכל הצורות של החיות. ואם תראו אותו פעם מסתובב עם כובע אף של ליצן, תבינו לאן הוא הולך. הדבר הנוסף, הוא לא יודע סובה, הוא כל הזמן לומד, אני יודעת את זה גם מהשיחות שלנו, הוא כל הזמן לומד, הוא למד חינוך דמוקרטי, הוא למד איפור, הוא למד ליצנות, הוא למד טבחות, הוא למד אימון ב3 בתי ספר, הוא כל הזמן לומד ולהתפתח, והנה אפילו אנחנו שמענו שהיום אתה לומד את ספר הידע. גילוי נאות, הוא פורח מאוד לאט, מה שאנשים עושים בגיל 20, אדריאל נסע בגיל 40, הוא נסע לטיול הגדול שלו בגיל 40, הוא התחתן בגיל 44, בגיל 53 הוא יצא לעצמאות. תקשיבו, זה כנראה אף פעם לא מאוחר, הוא הצליח לעשות, וגם הוא צייר, אנחנו לא ידענו, אבל הוא גם צייר, בתיכון הוא היה אמן הרשמי, הוא זכה בכל התחרויות האפשריות, והילדים ביקשו שיבוא לצייר בשמם. ובנוסף לכך הוא חובב שקט, ואם אתם מחפשים אותו, לפעמים תדעו שהוא נוסע לאיזה ריטריט, הוא היה בו 3 ריטריטים של ויפאסנה, היה בשקט, דיבר לקיר, דיבר לעצמו, אז זהו אדריאל, לא באמת, גיליתי מלא דברים שלא ידעתי. הצלחה לעצמה. ומה שלא ידעתם זה אדריאל, שהמשפחה שלו זה ארליך, אני יודע מה זה אדריאל, מאיפה זה אדריאל ארליך? גרמנית. לא חברים, לא נולדתם פה, ארליך. אבל זה זה עזריאל וארליך. אתה הגברת את זה. טוב, אוקיי. רגע, כמה... מספיק. צריכים להקשיב לו איזה. כן. טוב. אז קודם כל אני מבולבל, מתרגש, ועברתי מסע עם הסיפור הזה. רציתי להתחבא מאחורי כל דבר, אבל אז דניאל ביקשת ממני שאני אהיה חבר מרכזי, ואמרתי, טוב, אני ארצה, אני אעשה מה שאתה מבקש, אבל קיצור, איכשהו זה הלך והתפייד, אמרתי יופי, העיקר לא אני, אבל בכל זאת, ואני אוהב לעמוד, זאת אומרת, אני כל הזמן, הקנייה זה לעמוד מול במה, אבל... על במה. מול קהל. ומול קהל, כן, עדיף. אבל אז מגיע הקטע שאני צריך להתמודד עם עצמי. אני צריך להתמודד עם זה שאני צריך לתת ערך, ומה אם תגידו אחר כך שהייתי סתם חרטה, ומה אם תגידו אחר כך שסתם, סליחה, זן את המוח, ועם זה אני הולך. עם זה אני הולך כל החיים. אז, ואפילו שכחתי לקנות את הקליפר, וזה כל כך לא מושלם, אפרופו. כל כך לא מושלם. אולי, נראה. אוקיי, אז, אוקיי, פה זה קצת אחרת. כן, שמה. טוב, למה דווקא אני? מה שאני רוצה להעביר כרגע זה איזשהו משהו שאיתו אני עובד. אני בהתחלה חשבתי, אוקיי, אני מאמן, יודע כלים, אני יודע איך להעביר אותם, למדתי איך לעשות את זה. אז בואו נבחר משהו, אבל אז אני נכנס עם הקטע שלי, אני לא יודע לבחור, כי יש לי, אוקיי, הפרעות קשב,
מה אני אעשה עם כל הדבר הזה, נכנסתי להצפה, לעומס, בכיתי עם עצמי, ואז אמרתי, טוב, נלך עם מה שיש, ומה שיש זה בדיוק הקטע הזה. אז אין לי מושג למה שמתי את הדבר הזה. אז פשוט נעבור, נראה לי, או שבסוף אני אבין למה. אוקיי, אז אני אדריאל, מאמן מנטלי, המיקוד שלי כרגע זה ילדים ונוער בעיקר, ובוא נראה, אני כבר באמת, מרוב הבלבול אני כבר הולך לאיבוד, אז יש לי פה את אשתי המתוקה אורטויה, שכן, כמו שאמרת, התחתנתי לא מזמן, עשור, משהו, ולצערי אין לנו ילדים, אבל יש לנו את, בבקשה, תעבירי הלאה, את מיסי ואת נלי, המתוקות, ואפשר עוד אחד, לא יודע, כבר לא זוכר. אז זה הסיפור שלי, ילד מוחבא בכלים, ילד שבתוך הבועה של עצמו עדיין, עם פגיעות מאוד מאוד גדולה, ועם הבנה שעם זה אני צריך להתמודד, ועם זה אני צריך לרפא את העולם. אוקיי, אז ככה גם הייתי בנערות, מחפש את עצמי, נמצא בתוך הכאוס של עצמי, מבולבל אבל בעיקר בצד. ככה חייתי, ומי שדיבר רצה לראות אותי ליצן, אז הנה כאן אני בתור ליצן. עכשיו אני לא סתם שם את התמונה הזאת, כי יש לי איזשהו אירוע מכונן, שימי עוד אחד, בגיל, כשהתחלתי רק את הנושא של הליצנות, הייתי מפעיל בימי הולדת, הייתי ביום הולדת אחד וילדה אחת, עשיתי איזשהו קסם, אני אתאר אותו כמו שזה, יש פה גליל, יש פה גליל, כשאני מוציא את הגליל רואים בקבוק של קולה כזה, מוריד, פה יש כוס ריקה, יופי, ואז אני אומר אוקוס פוקוס וזה יעבור, עשיתי אוקוס פוקוס, הרמתי את זה, מה ראו? נכון, אוקיי, עשיתי את זה עוד כמה פעמים וזה לא יצא, עד שמה שעשיתי, אמרתי להם, כאילו, לא להתייחס למה שאני עושה, כאילו הזזתי ככה את שני הדברים האלה פה, וזהו. ועכשיו אמרתי, אוקוס פוקוס, עכשיו זה יהיה כמו שצריך. מה היה פה? בקבוק. ופה, גם אז לא הצלחתי ואמרתי, לא מצליח לי הקסם. אני זוכר, אני עכשיו מתרגש, אני זוכר את הקול של הילדה. ילדה בת 5, אומרת לי, אבל הצלחת. אני נקרעתי מבפנים, כמעט בכיתי, ואמרתי, אני יכול גם לספר לאמא, עכשיו, מה זה לספר לאמא? זה כל הסיפור שיש לי מול אמא שלי, ולמה אני כזה, ולמה אני לא יוצלח, וכל הדברים האלה, והנה, בתוך איזשהו סיפור, היה רגע של ריפוי, רק מהאותנטיות הזאת, אז זה בשבילי האירוע של לפני כמעט 30 שנה, אני רוצה How many of you honestly, when you're thinking about doing something vulnerable or saying something vulnerable, think, God, vulnerability is weakness, this is weakness? How many of you think of vulnerability and weakness synonymously? The majority of people. Now let me ask you this question. This past week at TED, how many of you, when you saw vulnerability up here, thought it was pure courage? Vulnerability is not weakness. I define vulnerability as יש עוד. אוקיי. How many of you honestly, when you're thinking about doing something here, thought it was pure courage? אוקיי. Vulnerability is not weakness. I define vulnerability as אין לי מושג. לא משנה, תעבור הלאה. אוקיי, יהיה עוד איזשהו קיטון, אבל היה איזשהו רגע שפגשתי, לא פיזית אותה, ראיתי אותה באיזשהו TED ולקחתי אותה כהשראה. כי עד אותו רגע לימדו אותי שבוא תראה את הדברים, איך אפשר להיות גדולים, איך אפשר להיות מנטורים וזה, ואני עם עצמי איפה אני ואני רוצה להגיע לשם, ופתאום זה התחבר לי, שאם אני לא עושה שם ריפוי, במקום הכואב, במקום הפגיע, אז לאן אני אגיע? ואני מאוד מאוד מדבר על זה. אז למה דווקא אני? אז קודם כל בגלל זה. בגלל שניחנתי בגלל כל הסיפור, ורציתי לספר עוד, אבל לא נראה לי שיש עוד הרבה זמן.
אני ניחנתי בלראות את מי שנמצא מולי. אני ניחנתי בלהרגיש אותו. אני שמה בלבל הזה. אני בלבל של הפגיעות, בלבל של הסוד הכמוס, של המקום שהבן אדם לא, או הילד, במקרה שאני מטפל, לא מוכן לעשות שום תנועה, עד שמישהו יפגוש אותו, עד שמישהו יראה אותו, את הפוטנציאל הגלום בו, את המהות שבו, ומשם אפשר יהיה לפרוח. מה עוד יש? אז אלה ההפניות שלי באופן הרלוונטי, דברים לילדים ונוער מגיל 10, קשרים רלוונטיים, הנהלת בית ספר, כל הדברים האלה. אוקיי, זה, ראיתם את זה גם ב... When you are in uncertainty, when you feel at risk, לא יכול להיות. don't tap out. משהו, לא, אבל לא הגיע. Stay brave, stay uncomfortable, stay in the cringy moment, lean into the hard conversation, and keep leading. עוד. Stay brave. וזה בעצם המסר, זאת אומרת, על להיות מוכן להוציא את זה החוצה, ואני רוצה בכמה שניות לתת לכם הזדמנות, אוקיי? לפגוש את החלק הזה, ולכל אחד יש את החלק שהוא חבוי, שאף אחד לא רוצה שיראו, ואנחנו מראים בדיוק את ההפוך של זה, את המקום הפגיע, את המקום שאני דפוק, שאני לא בסדר, שאני לא מספיק טוב, שאני טיפש ואבל וכל הדברים האלה. אז אני רוצה, מי שרוצה בעיניים פקוחות, בעיניים סגורות, לרגע אחד לפגוש את החלק הזה. ולהגיד לו שלום. ולהגיד לו, זה בסדר, מותר לך להיות פה. ואפילו לחבק אותו. לתת לו אהבה ולהגיד, בזכותך, דווקא בזכותך, אני ארפא אנשים. דווקא בזכותך, אני אהיה השראה. וזה המסר. שדווקא המקום הכי נמוך, במקום לטאטא אותו, וזה מה שברנן בראון אומר, להחזיק אותו ולהיות אמיצים. אז אפשר לפקוח עיניים לי שלא עשה את זה. אז כתוב פה מתנה. אז רציתי איזשהו ברקוד וזה, צלמו, לא, אני לא מבין בזה. אני במהלך השבוע אתן לכם איזשהו משהו בוואטסאפ, מתנה מפגש איתי. לא טעימה, מפגש. א' שתכירו אותי, שתדעו איך אני עובד. כי אני אומר, עכשיו זה הכי אינטרסנטי, אל תרגישו שאתם לוקחים ממני, להפך. זו הדרך היחידה שתוכלו באמת לחוות. כי אני רוצה להדד את זה, אני רוצה להדד הלאה. אז תודה רבה שהקשבתם. תודה אדריאל. הוא עמד בזמן.